שעמדתי על דעתי, קראתי תנ"ך והומרוס. ואני חי איתם. וכשאני הולך בין בית לחם לזעתרה, גם כילד וגם היום, אני מריח את ריח הזיעה של רות ונעמי, השבות משדה מואב אמיתי. ולכן כשמשה מגיע אל הבאר ובנות יתרו, יש להם עניין עם הרועים, הוא מתערב. למה הוא מתערב? הוא כנראה הפעיל כוח. אור החיים, שאני מאוד אוהב לקרוא אותו ואוהב גם לכנות אותו בשם שהאשכנזים לא יקראו אותו, רבי חיים בן עטר, הם יגידו שהם לומדים אור החיים הקדוש, כדי לא להסגיר שהם לומדים תורתו של מרוקאי, ויש ביסודות ההיגיון שלו הרבה דברים שלא באים מהמפגש של היהדות באשכנז עם המוסר הנוצרי. הוא שואל על אברהם, ששומע מהפליט שבמלחמת המלכים לקחו את לוט, ומיש יד יוצא למרדף והחייל לא קולה עם לילה, אומר לא תצא קודם למסע ומתן, ישר אתה הולך להרוג אותם, זה דרך המוסר. אומר כתוב, שימו לב, ויקחו את לוט בן אחי אברהם. מה, אנחנו לא יודעים שהוא בן אחי אברהם? אלא שבכוונה הם לקחו את לוט מכיוון שהוא בן אחי אברהם. בעצם בזה הכריזו עליו מלחמה. יש פה קודים של העולם, שכבוד הוא חלק מהיכולת של אדם לשרוד. אם אין לך כבוד אתה לא שורד. ואברהם מבין בקודים האלה שכשלקחו את לוט עשו את זה נגדו. והוא נאבק בין היתר, יש כאלה שאומרים ששחרר את לוט כי ממנו יוצאת רות, ובעצם אם לא היה משחרר את לוט לא היה נולד משיח. זאת אומרת, עד לשם הוא ראה. אני רואה את זה במקום הבסיסי של הסביבה הזאת, שבה אם אתה לא יודע לעמוד על כבודך קוראים לך דברים שאתה תידרש להפעיל כוח הרבה מעבר לכך. אבל אני רואה את זה בכלל במקומות עוד יותר, זה לא אנקדוטות, זה אינטואיציות בסיסיות של איך מתייחסים לחוק ולחיים. ותסליחו לי שאני מספר סיפורים, גם הגמרא מספרת סיפורים, וזה הכוח שלה, כי אי אפשר ללמוד דברים בלי הקונקרטיזציה. הייתי נשוי 13 שנה לבחורה מגרמניה שחיה פה בארץ, לימדה במכון גתה. המנהלת של מכון גתה הייתה צריכה לחזור לגרמניה, יש לה שני חתולים שגדלים כאן בירושלים בנווה שאנן, והיא לא יכולה להביא אותם לגרמניה כי החוק לא מאפשר להביא מהמזרח התיכון בעלי חיים לגרמניה. היא מתכתבת עם השגריר במשרד הבריאות, זה נשמע כמו סיפור קפקאי, והחוק אומר לה לא. אשתי אומרת לה, תביני, לשוויץ את יכולה לטוס עם החתולים? טוסי לשוויץ, תקחי אוטו, תשימי אותם באוטו, תעברי את הגבול, נגמרת הבעיה. אומרת, כן, אבל זה לא חוקי. במקום הזה אני תמיד עוקף את החוק, כנקודת מוצא יהודית בתפיסת עולמי. אני כאן מסתכן, כי זה מהזיכרון שלי, ואני חושש, אני לא בטוח שאני זוכר היטב, אבל יש את הסיפור הזה בספר שמות, אני מניח, על משה שיצא והסתכל וראה מצרי מכה עברי, והוא הסתכל ימינה ושמאלה וראה שאין איש, אם אני לא טועה, ואז היכה את המצרי. עכשיו, כמובן אתם יכולים, אפשר לחשוב על זה שההסתכלות ימינה ושמאלה פירושה כדי לראות שאף אחד לא רואה את המעשה הבלתי חוקי, אבל קסק דעתכם שמשה עושה מעשה בלתי חוקי? כלומר, אני חושב שלהסתכל ימינה ושמאלה, לראות שאין איש, זה לראות שאין שוטר, שאין משטרה, ובמקום שאין אנשים, אז תהיה אתה איש ותיקח את החוק לידיים, אם אין ברירה. וזה היה מצב של חוסר ברירה. טוב, אם כבר מדברים על...